סרטון ספיישל 50 עוקבים. וואו, תודה לכם, ממש תודה שהבאתם אותנו ל-50, שהבאתם אותנו את הערוץ הזה 50 עוקבים לכל מי שעקב. ממש, אבל ממש תודה. אוקיי, בסרטון של היום יש ללמד אתכם באגים במוד של הלגו ועוד כמה דברים. יש פה הרבה באגים. אוקיי, קיצור. טוב, בגלל 50 עוקבים, איך לעשות? פעמיים בשבוע, יום שאני משחק איתכם, אני פשוט אומר סרטוני שוט שלי, אז אני אומר מתי אני אשחק איתכם ובאיזה שעה ובאיזה קוד. הקוד שלי הוא יהיה קבוע, הקוד שלי זה 003. אם אתם רוצים לשחק בו, אתם יכולים, אני גם לפעמים אהיה שם בלי להגיד לכם, אבל אני אגיד לכם מתי אני אהיה שם בדרך כלל. אוקיי, ואני גם אעשה שם סרטונים פעם בשבוע. אני עושה יום אחד שבוע שאני יום אחד סתם לשחק איתכם תופסת או דברים כאלה, ויום שני ואחרי זה, ויום אחד עוד לצילומים של דברים. אם אתם רוצים להשתתף בסרטונים שלי, או שיש לכם ערוצים קטנים, אם אתם רוצים לפרסם לכם, גם לי יש ערוץ די קטן, אבל 50 סאבים, לא יודע. בקיצור, יש פה באג ראשון, אתם צריכים לעוף ככה לחלון הרזה, לעשות כאן ולהפוך להיות גדול. אז כאן, אז אתה ככה, הולך ככה, אין לי כוח לעשות את כל הבאג, כאילו, אני לא ממש יודע לעשות את כל הבאג הזה, אבל תמודד. עוד, הנה בואו תראו עוד באג אפילו. בשבילכם עוד באג. אוקיי, כפי ששמעתם, אני קצת מצונן, אז יש סיכוי שאני לא אעלה סרטונים. וגם אני... הנה תראו באג, נכנסים כאן את היד, מעבירים לכאן. אם אתם רוצים לדעת עוד באגים, תירשמו לערוץ, זה יהיה ערוץ בשבילכם. הערוץ תעקבו. אוקיי, אולי גם נעשה מתישהו סרט איתכם. אם מדברים כבר על סרט, אז יש סיכוי שאני אעלם לכמה ימים. בגלל שיש... אני משחק באיזה סרט של של מנטה VR. הוא היה פעם ג'יי גורילה. תעקבו אחריו גם, הוא יוטיובר טוב, הוא עושה תוכן מקורי. ותראו את הסרט, אני אופיע שם. אני שחקן ראשי שם נראה לי, משהו כזה בערך. אוקיי, אם אתם רוצים לדעת איך עשיתי את הבאג הזה, של איך כאילו הגעתי לשם ועשיתי את הסרטון הזה שקיבל 3,000 אגב, תודה, ממש תודה. אם תשמעו אותי קצת אחרת, זה אומר שכאילו אני קצת מצונן, אמרתי לכם גם, אני פשוט מצונן. טוב, בואו תראו איך עשיתי את זה. עשיתי כזה ככה. בסוף הצלחתי להגיע. אגב, מי שלא ראה, מי באמת גם עשה את הסרטון הזה, הוא עשה קצת שונה. אני עשיתי מקורי. אם אתם אוהבים את התוכן שלי, שמים את הסרטון שלי כל היום ולא נרשמו לערוץ, אז בבקשה תירשמו, זה יעזור לי. וממש כיף כאן. אפילו יכול להיות כאן יותר כיף אם יהיה פה יותר אנשים. אנחנו נעשה יותר דברים. בקיצור, פעמיים בשבוע אני אגיד לכם
מתי משחקים. הנה, פשוט הגעתי לכאן. אז עשיתי אסור לגעת בדברים. ככה. הנה, ראיתם, אם אתם רוצים לעשות את זה גם, תעשו את זה. אם אתם רוצים שאני אגיד לכם משהו, לשחק איתי, כל דבר, אני יכול גם לשחק איתכם לבד, אם תרצו, כל דבר, הכל בשבילכם. אוקיי. ואיך עשיתי את חלק 2, אני אסביר לכם גם. צריך 6,000 שיינרוקס בשביל זה, אני קניתי את זה. היה לי 6,000 שיינרוקס. עכשיו, כאילו, אני יכול להעביר לשני, אבל אתם לא נראה לי כאלה, אם כן, קניתם את זה. אני פשוט העברתי לזה. ואז פשוט התחלתי ללכת מכאן. ואז זה פה את השני. הבעיה בזה, אתם יודעים למה עשיתי אסור לגעת ולא כאילו פשוט לנסות לעבור את זה? כי פשוט אפשר לעבור שם דרך הדברים. אז אם אתם רוצים לעשות את זה, כאילו, מי בית עשה את זה שם, וגם את זה. ויצא לא אחלה. אוקיי. תראו, זה כאילו ככה, אפשר לעבור דרך זה, כאילו, הנה, אני מנסה לפתוח את זה, אני עובר דרך זה, גם כאן פשוט ככה, אופה, אני פשוט עשיתי אסור לגעת בדברים, אז זה יותר טוב פשוט, קיבלתי איזה יותר צפיות ויותר תוכן, ויותר דברים.